שמאי דף סמך. אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם. תני, שבין שאין מוכרים גדי של חיטים. זאת אומרת, בית שמאי ובית הלל נחלקו במשנה שבית שמאי אומרים לא ימכור אדם את זיתיו אלא לחבר. ובית הלל אומרים אף לה מהסר. זאת אומרת גם לאדם שלא שומר את עצמו בטהרות. למה? הגמרא הסבירה כי לבית הלל תולים ואומרים אולי הוא יאכל את זה לפני שזה יוכשר לכן אפשר למכור לו אז תני, שווין, גם בית שמאי וגם בית הלל יודו להם שאין מוכרים גדיש של חיטים הכוונה שהגדיש כבר הוכשר לקבל טומאה ועבת של ענבים שכבר יש שם נוזל משקה שיצא מהענבים ומעתן של זיתים שיש שם משקה שיצא מהזיתים, שכיוון שזה הוכשר לקבל טומאה, שאין מוכרים את זה אלא לחבר ולמי שהוא יודע שהוא עושה אותם בטהרה. עכשיו, הגמרא באה ומדייקת, ועבד של ענבים לא תורה היא? לכאורה, אין, יש הבדל עקרוני בין זיתים לבין ענבים. זיתים יוצא מהם מוהל, ולגבי המוהל יש מחלוקת תנאים האם המוהל הזה משקה או לא. אבל לגבי ענבים זה ברור שהמשקה שיוצא מענבים זה לא מועל, אלא זה יין, זה, זה החומר, זה משקה של ענבים. אז אבת של ענבים לכאורה בדין תורה זה נקרא שזה מוכשר. לכאורה להתעדה פליגה על רבי יוחנן. לכאורה זה חולק על רבי יוחנן. ורבי יוחנן אמר, כשם שאמרו קטן חומרין. לגבי קטן, ילד קטן טמא, שמצאו שיש לו בצק ביד והוא נמצא ליד עיסה. אז אני אומר מן הסתם, הוא טיפח בעיסה והוא טימא אותה. הדין שמה של קטן מחמירים, זה ודאי דין דרבנון. למה? כי מדאורייתא כל דבר שאין בו דעת להישאל כמו הקטן הזה, ספקות האור. אז חכמים החמירו. אז כשם שאמרו קטן חומרים, כך אמרו מעטן של זיתים. הדבר הזה שהמתן של הזיתים מכשיר את הזיתים לקבל טומאה זה חומרה, זה דין דה רבונות. אז לכאורה אם כתוב כאן במשנה, בברייתא הזאת כתוב גם כן אבת של ענבים, זה מאוד תמוה, לכאורה אבת של ענבים זה דאורייתא. רב חזקיה אמר רב יונה בשם רב ירמיה, מה פליגין בחיבורים? אנחנו לא, מה שהרב יוחנן אמר שהמעתן של זיתים זה חומרה, לא המועל היוצא מהם שהוא מוכשר לקבל טומאה מדירבונו, לא לגבי זה, אלא לגבי חיבור. מה הכוונה? שאם נפלו קצת משכין טמאים על קצת מהזיתים שבמעתן, כל הזיתים כולם טמאות. ביחס לדין הזה לגבי חיבור, על זה רבי יוחנן אמר שזה חומרה, למה? לפי שבכל מקום נשוך חיבור. נשוך הכוונה חיבור דבר שהוא כל כך מחובר זה בזה שכשאתה מושך אותו הוא נושך אחד את השני כמו בצק אבל דבר שהוא מעוך אינו חיבור וכך לגבי המועל הזה של הזיתים אפילו מעוך חיבור אבל ביחס להכשרן לגבי זה רבי יוחנן לא אמר הא זה תורה כך אמרו בשם רבי ירמיה מי אמר בשם רבי ירמיה? הרבי יונה קם רבי יונה עם רבי ירמיה, פעם אחת הוא פגש אותו, אז הוא שאל אותו, אמר לו, את אמרת דא מילתא? אתה אמרת שרבי יוחנן דיבר את החומרה שלו, הוא דיבר רק לעניין החיבור, אבל לעניין המשקה זה לא חומרה? אמר לו, אז הוא אומר לו ככה, אין מיני, אם אתה שואל אותי, אפילו הכשרן הם חומרן, אפילו ההכשרה של הזיתים זה רק חומרה דרבונן. היי, <עי>, ואותני <בעוד עוד> בברייתא שהבאנו מקודם, שבין שאין מורכין גדי של חיטים ואהבת של ענבים, ומעתן של זיתים אלא לחבר ולמי שהוא יודע שהוא עושה אותן בטהרה. ותשאל, שאלנו הרי למעלה, ואהבת של ענבים לא תוראי? אז לכאורה משמע שגם המעתן של הזיתים זה דאורייתא. ונקרא אתה מעתן של זיתים תורה, אז הוא אומר, היא מי כדון. מי זה הטנא הזה? מי זה הברייתא הזאת? תיפטר כרב מאיר. דרבי מאיר אמר המוהל כמשקה. זה הולך כשיטת רב מאיר. שמוהל שיוצא מן הזיתים זה משקה מן התורה. זה נחשב משקה. לכן משווים את זה בברייתא ביחד עם אבת של ענבים. אבל אין נכון לרבנן שחולקים על רב מאיר. אנחנו לא נשווה בין מעתן של זיתים לאבית של ענבים. שם זה יהיה דאורייתא ובזיתים זה יהיה רק דרבנן. אמר רבי זעירא. טעמה לבית שמאי שהם דיברו רק ביחס לטהרה הם לא דיברו על אדם שמעשר למה הם לא הדגישו את זה אין דרך חבר להיות מוכר זיתים אלא למעשר זאת אומרת לא צריכים להדגיש את זה חבר אף פעם לא מוכר רק למישהו שהוא מקפיד לשמור על המעשרות והמשנה אמרה צנועי בית הלל מהו צנועי כשירי אז הרב אומר, כשרים המדקדקים במצוות. אמר רב חיסדא, כך שנינו, שהכשר נקרא הצנוע. עד כאן, דף סמך.